השטג, התחלנו. טוב, אז אנחנו המאורסים. אני מאוהב בה. היה לנו משימה ראשונה די קשה. בהתחלה הובלנו, ואז קרה מקרה וטעינו בדרך. צחקו מאיתנו זוג אחר! ואז מה שקרה זה שעקפנו את נועה לב, אילנה ואור, ואז היה טוב. ואנחנו מאורסים! אל תפרשו, נון א' א', לא פורשים. צילמתי. יפה, ברק, איזה יכולות. היא יודעת לבחור את הנקודות. עכשיו אם יהיו 2 נקודות לצמד אדם לא אכפת לי. אני דורשת לפחות חצי נקודה לקבוצת שלישיית עין על הפנות. כן, תגיד לו בוא. הם גם תיאמו אותה מראש. ברק, אל תבחל באמצעים, תוציא את החרב. הלבישו אותם בורד מאורסים, אדם. לא, את יכולה עוד. שלום. עכשיו השעה 10:15. בדיוק סיימנו משחק מותח של אמא שלך, או בשמו האחר עמק, או בשמו האחר דקירה. אנחנו בחרנו להתנהג בהומניות ולא להגיב, לא ליפול למלכודת הזאת ולא להגיב למישהו, לא ליפול לאלימות. הם אמרו לנו בואי, אני עשיתי סעמק. אנחנו פעלנו בנועם והאמנו באדם. אני חושבת שמגיע לנו לזה יותר נקודות מלכל אחד אחר. וזה שערורייה. ואפילו ניצחנו, זה המראה שבנועם מנצחים. זאת הדרך, הם נשארו בסוף מתוך שלישייה 2. היינו 2 אנחנו ורק ברק אחד. רואים שהדרך היא להתנגד לאלימות. אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. טוב, נתראה עוד כשעה. זוג מגעיל. וגם היו ראשונים, עפו אותנו החרות האלה, וגם הם הגיעו. כוס עמק. כל הזמן דקרו אותנו. כאלה אשדודים. הם כאלה, ניסים לשחק את החברים של כולם, אבל הם הכי אסטרטגיים. חייבים לשים להם פרסה. עוד חייבים לשים להם אם תהיה לנו אופציה, אנחנו עוצרים אותם. מעיפים אותם ישר. פשוט תראי את המבט שלהם. פתאום מתוחכמים וזה... זה מבט צחיח. שונאת כאלה. צחיחים. יש גם את השלשה הזאת מאחורה. עוד יותר גרועים. גועל נפש. עוד יותר גרועים. מי בשלשה? היא מנסה להיות כזאת נחמדה, נועה לב הזאת. כולם יודעים שאני הנועה טובה. נועה לב המפרץ. כל הזמן. חושבת שהכל טוב בסביבה. היי נועה, אנחנו מאוד אוהבים אותך. זה חמודה, היי. אני יודעת שרציתם אותי איתי בקבוצה. יש תפתרו את כתב החידה? למה מקבלים לפנינו? לא, אמרתי גם לכם. אנחנו הפסדנו במשחק. היה קשה. היה קשה, כן. לא לקחתי אוויר, אבל עכשיו שנעלה לאוטובוס... הפסדת להדר? כן. גם אני. לפחות הפסדתי לא בבן אדם. כן. אז אנחנו מחכים לאוטובוס, ואחרי זה נקבל את כתב החידה הבאה. ואנחנו נפציץ ונעשה את צ'יק צ'אק. ואנחנו מאורסים. לא אוהבים, הכל טוב. זה יוביל אותנו לניצחון. אהבה תמיד מנצחת. אוהבים אתכם. טוב, אנחנו צריכים לעלות על האוטובוס. נמשיך ללכלך אחר כך. צילום בהודעה. עד לפעם הבאה.
טוב, אנחנו באמצע המרוץ המדהים לסמינר. אנחנו עכשיו עוזבים את העיר אשדוד. אחרי תלאות, משימה קשה ביותר, צמודה ראש בראש, משימה של ניווט ומשימה מקומית של העיר. ועכשיו אנחנו בדרכנו לעיר תל אביב. בדרך המתחרים יצטרכו להתמודד עם שאלה שהיא בעצם כתב חידה אכזרי ביותר שנכתב על ידי לא פחות מאיינשטיין. המתמודדים יצטרכו להתמודד עם זה בנחישות רבה עוז רוח, יצירתיות, התמדה. לאחר מכן מתמודדים יתמודדו עם עוד כמה משימות. אנחנו נחזור אליכם בהמשך ונעדכן. פרסומות וחזרנו. שומעים אותה? מההתחלה. קאט. לא. לא קאט? כן קאט. בלי כוח. מה? חורה לי. לא, אני עולה לרכבת לפני. אבל רגע, את לא בעזריאלי? אבל אני לא עוברת דרך עזריאלי. 3 ברית? רגע. עם הזוג שכבר את החידה ראשון. הם עברו את המשימה הבאה. אפילו לקרב עכשיו. אנחנו נמצאות בתחנת ארלוזרוב. לא, במרכז סביב. אנחנו ברכבת. לא יודעת. אנחנו ברכבת. אנחנו קנינו כרטיסים ונראה שהמכונה בעדנו היא בלעה את הכסף של אחת הקבוצות היריבות. וואו, נכון, היא גנבה להם כסף. עכשיו אנחנו הולכים לחתום על עצומה של לציפורים. עכשיו נלך... טבעיות, לטבע. אני נדחפת. רגע! סרטון נקטע עקב מציאת חברים. כן, היה קצת אי הבנה, לפתע הופיעו חברים. הייתי צריכה להגיד להם שלום. אבל אנחנו נמשיך בדברנו. אנחנו נלחמים, בואו הולכים אחרי דניאל. לא הולכים אחרי דניאל? נראה לי דניאל. אנחנו... סרטון. יאללה שחר. יש לנו 6 חתימות. הזוג שומר על ההובלה. מתקדמים לכיוון הרציפים. איפה קבוצת אנה? אנחנו עכשיו הולכות להילחם למען זכויות הציפורים. יש לכם משהו להגיד על זה? אנחנו לא חמוד. זה הנה גמרה עכשיו. וזהו. ביי. ביי. איך כבר יפריד אותי ממנו? אני ונועה הפרדנו. בדיוק כשרצינו להתחיל להחתים אנשים על העצומה שלנו. מצאנו נושא שכל כך כואב לנו, שכל כך חשוב לנו. איך זה שמדינת תל אביב עדיין חלק מישראל? זה לא הגיוני. אנחנו הולכים להפוך אותה למדינה נפרדת. איך לא פה, מה אני עושה עכשיו? היא הייתה השכל, היא הייתה המראה, היא הייתה
הכל בחבורה שלנו. שווה להציל להם יותר חברים. האדם. ראש הטבע. חלק ממאגר המזון. משרשרת המזון. אנשים שמתגייסים. תלדי. רגע, אני רוצה להגיד. אנחנו לא בני האדם, אבל מעבר לכך, ולפני הכל, שתי המדינות יש פה שתי מדינות, יש פה מדינה בתוך מדינה. זה לא תמיד היה ככה, זה לא צריך להיות ככה. הגיע הזמן להחזיר את תל אביב לשלטון מקומי. תל אביב היא מדינה משל עצמה. הגיע הזמן. תחתמו על הקנייה שנמצא אצל נועה. אם גם אתם תומכים בהפרדת מדינת תל אביב, בקיומה בתור מדינה בשביל עצמה. אחרי הכל, כולנו יודעים. תל אביב מרכזת את כל מה שבאמת חשוב בישראל. ישראל לא שווה כלום בתל אביב. אנחנו תל אביב. מחיאות כפיים! תל אביב, מחאות, אז לא תמיד מקשיבים להם, אז אנחנו נגד מחאות. יופי. אנחנו נגד המחאות, גם ככה לא מקשיבים להם. השטג, כי גם אני מתנגד לעצומות. זה השטג ממש אמור. השטג היא גם אני מתנגד. תקשיבו, חבר'ה, אנחנו השגנו 33 חתימות, כולם פה. זה מתוך 100, זה האידיאל שלנו. יש לכם עוד רכבת שלנו? אידיאל הגול. היינו עושים את זה קצת בכל פלוטל בהמחזה, אבל אנחנו ברכבת כרגע, זה קצת... אנחנו מורסים. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה את העולם. יהיה לנו רע, אין דבר זה לא נורא. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני מתחיל לצלם לכם. אתה לא בסדר. אני לא עוזרת, אני הייתי במשבר רציני שם, הייתי בקלייט, אתה יודע שעזרה לי? זאת תרזה. אני עוברת קבוצה לתרזה, אתה שם
תקשיבי, כל היום בדרכי. טוב, היא מחממת אותי כשקר לי. היא עשתה לי טוב, וכשאבי התברח ממני. את נשארת כזה מאחור בתקווה שאני... את ידעת שהרכבת עוזבת, ורצית שאני אהיה לעלה ולא לעזוב שיהיה ביחד איתך. את ידעת את זה. ממש לא. אז עכשיו אנחנו באוטובוס יפעת. הייתה לנו נסיעה ממש קשה. כן, וואי, עם הפלאש מוב, שבסוף שמעו רק אותי כמעט. שחר. זה היה קצת מביך, אבל היה מגניב עם כולם, בעיקר איתה. אז יש פה תמיד ריחולים עלינו. תקשיבו, כולם פה דוחים רצח. כן, במיוחד נועל לב, שהיא פשוט עושה את זה בפומבי. תקשיבו, כאילו אנחנו אומרים כל הזמן שאנחנו מאורסים. אנחנו כל כך... אנחנו מאורסים. אנחנו מגעילים. כן, היא עשתה חיקוי ואמרה מקום האורסים מגעילים. אז... ולעומת נועה ויניב, שתמיד רבים, אנחנו מוש. טוטל מוש. אהבה, תמיד תנצח. אין לי עוד יד, אז הנה נעשה את זה ככה. אתה כל פעם עושה את זה, אתה משחק לי אותה פה, אתה משחק לי בלב שלי, אתה יודע את זה שאתה משחק בלב שלי? הם רבים עכשיו על זה שיניב יושב איתי ולא איתם. יש טענה שיניב עזב את נועה אשכנזי בשביל להיות עם נועה לב. עכשיו, יניב לא יודע אני נשלחתי מטעם קבוצתי המאוד חשובה. אני בעצם המשת"פית שלך. אני באה לגלות את נקודות החולשה. אני מערערת את הקשר ביניהם, ובזכות זה אנחנו קבוצת על הענק. אני מבין שזה קשה לך וזה יכול להיות. טיפוסים של אדם אחד, אוקיי? מוכחחחחחה. יפה, כל הכבוד, מה שמות? נוער ואני, איך הייתה הדרך? היה קשה, למרות שהיו רגעים קשים. כל הכבוד לכם, כל הכבוד, אתם הזוכים שלנו. מדהים. פנו לזוג הבא. זוג הבא, שלישייה. שגעתם, חיכינו לכם מלא זמן. מה השמות? כל הכבוד, איך הייתה הדרך? מפרכת? יאללה. יש עוד הרבה. מה? אתם הגעתם במקום? מה זה שלישי? מה זה? כן, כן. כל הכבוד. בואו ניכנס ונכניס אתכם למקום. מה שאתה אומר? יופי!